מה חשוב יותר, כסף או מימוש עצמי? בסרטון הזה אני אתן לכם את התשובה שלי. רגע לפני, אם אנחנו כבר מכירים, טוב לראות אתכם שוב. אם זו פעם ראשונה שאנחנו נפגשים, אז ברוכים הבאים. אני עמרי כהן, והערוץ הזה הוא המקום שבו אני מלמד אתכם שיעורי תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית, שבזכותם הפכתי למיליונר לפני גיל 30, כדי שגם אתם תוכלו להיות עשירים ולחיות בסגנון החיים שאתם חולמים עליו. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לכם להשיג את זה. אז תרשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז יש אנשים שהם מקריבים את ההגשמה העצמית שלהם, את המימוש העצמי שלהם, לטובת כסף. ויש אנשים שמקריבים את הכסף, את המצב הכלכלי שלהם, לטובת המימוש העצמי שלהם. מי מבין השניים האלו צודקים? אלה או אלה? אז התשובה שלי היא פשוטה, אבל היא לא חד משמעית. בטח ובטח לא בשאלה מה חשוב יותר, כסף או מימוש עצמי, כי בעיניי אי אפשר בכלל להשוות בין השניים האלו. אני חושב שכל אחד מהם חשוב במידה רבה מאוד, גם כסף וגם מימוש עצמי. ואני חושב שבכל שלב בחיים שלכם, הפוקוס שלכם צריך להיות יותר על אחד מהם ופחות על השני. אבל חשוב מכך, אני חושב שכדי להגיע למצב שאתם מממשים את עצמכם, אתם חייבים להתמקד קודם כל בכסף. אני רוצה להסביר לכם למה אני מתכוון. את ההשראה למודל הזה קיבלתי ממודל שנקרא פירמידת הצרכים של מאסלו. מדובר בעצם על פירמידה בת חמישה צרכים, שבעצם פיתח פסיכולוג בשם אברהם מאסלו. הוא בעצם מדבר על כך שלכל אחד מבני האדם יש צרכים מסוימים מאוד ספציפיים, וכל בן אדם חייב להגשים את כל הצרכים האלו, לפחות הוא שואף להגשים את כל הצרכים האלו, ואי אפשר להגשים צורך מסוים שהוא גבוה יותר בפירמידה, כל עוד לא מגשימים את הצורך שלפניו. אז לקחתי את אותם העקרונות וחשבתי לעצמי האם יש מודל כזה שקשור בכסף ומימוש עצמי, כדי שאני אוכל להסביר לכם את התשובה שלי בצורה יותר מעמיקה. והגעתי למסקנה שאכן בעיניי יש מודל כזה. המודל הזה מורכב משלושה צרכים. בבסיס יש לנו בעצם את הצורך הכלכלי, את הכסף, את הביטחון, בואו נקרא לזה, אבל בהקשר לביטחון כלכלי, זאת אומרת מספיק כסף כדי שאני ארגיש בטוח. יש אנשים שלא משנה כמה כסף יהיה להם, הם אף פעם לא מרגישים בטוחים, ולכן הם גם אף פעם לא עסוקים בשני השלבים הגבוהים יותר בפירמידה שלי, אבל זו לא הדרך הנכונה. אתם חייבים לדעת כמה כסף הוא מספיק בשבילכם, ואולי אני אדבר על זה באחד הסרטונים הבאים, אבל לא בסרטון הזה. דרך אגב, אני מדבר על זה בספר שלי, איך לפרוש צעיר ועשיר, שאפשר להשיג ברשת חנויות סטימצקי וצומת ספרים. רוצו לקנות אם עדיין לא קניתם אותו. ובכל אופן, הכסף הוא הבסיס. למה הוא הבסיס? כי כל עוד אין לכם מספיק כסף ואתם טרודים כל היום במחשבות על איך לגמור את החודש לצורך העניין, לא משנה מה יציעו לכם תמורת כסף, כל עוד זה כמובן הולם את הערכים הבסיסיים שלכם, אתם תעשו. למה אני מתכוון ברמה התכלסית? קחו בן אדם שכיר שלא אוהב את העבודה שלו, אבל הוא קם בכל בוקר לעבודה שהוא לא אוהב, עם בוס שהוא שונא. למה הוא עושה את זה לעצמו? הוא עד כדי כך שונא את עצמו שהוא מתעלל בעצמו כך מדי יום? התשובה היא לא. אם אתם תשאלו אותו, הוא יגיד לכם פשוט, מה אתה רוצה שאני אעשה? ממה אני אתפרנס? אני צריך כסף. מכיוון שהוא צריך כסף, הוא מקריב את החופש שלו, ומכיוון שכך הוא גם מקריב את המימוש העצמי שלו. ולמה? רק ברגע שיש לכם מספיק כסף, אתם יכולים לענות על השאלה שבדרך כלל שואלים כל כך הרבה אנשים בצורה היפותטית. יש שאלה שמנסה לעזור לאנשים להבין מה הם באמת רוצים לעשות בחיים שלהם, והיא הולכת כך. בהנחה שכסף לא היה מגבלה, והיה לך את כל הכסף שבעולם, מה היית רוצה לעשות? השאלה הזו הופכת לאמיתית, למציאותית, ברגע שיש לכם מספיק כסף. כי אז אתם אומרים, הכסף הוא כבר לא דאגה בחיים שלי, זהו, יש לי מספיק ואני באמת מרגיש שיש לי מספיק. עכשיו, מה אני רוצה לעשות? כי חופש זה לעשות את מה שאתם רוצים, איך שאתם רוצים, כמה שאתם רוצים, מתי שאתם רוצים ועם מי שאתם רוצים. אז עכשיו, כשכסף לא מגבלה בחיים שלכם, שיש לכם מספיק, אתם יכולים גם לקבל לא רק חופש פיזי ולא רק חופש כלכלי, אלא חשוב מכך, חופש מנטלי.
חופש להיות עסוקים בעצמכם, במה שבאמת חשוב לכם, ובגילוי של מי אתם, וחשוב מכך, של מי אתם יכולים להיות. עד כמה יש לכם פוטנציאל להיות האנשים האלו? אלו השאלות שאתם מתחילים להעסיק את עצמכם בהן. וברגע שאתם מתחילים להעסיק את עצמכם בשאלות האלו שנובעות מהחופש, זה מה שמוביל למימוש עצמי. כי מימוש עצמי אומר במילים פשוטות שאתם לוקחים את כל הכישורים שלכם ואת כל הפוטנציאל שלכם ומביאים אותו לידי ביטוי מקסימלי. אתם בעצם מממשים את עצמכם. ואת זה אפשר לעשות רק כשאתם חופשיים מספיק כדי לחשוב באמת מה אתם רוצים, אילו כישורים אתם צריכים לאמץ, ואז אתם יכולים לעבוד כדי להשיג אותם. זו הסיבה שבגללה אני חושב שכסף, כל עוד אין לכם מספיק ממנו, חשוב יותר ממימוש עצמי. אבל ברגע שיש לכם מספיק, חופש חשוב יותר ממנו, ומימוש עצמי חשוב יותר משניהם. אני מקווה שזה עושה לכם סדר בהבנה של על מה אני צריך לשים יותר פוקוס עכשיו, מה חשוב כרגע בחיים שלי. וזה דורש מכם גם לשלם מחירים מסוימים. לפעמים באמת צריך לעבוד בהתחלה בעבודה שלא אוהבים, אם אתם לפחות לא יודעים בדיוק מה אתם רוצים לעשות כבר בשלב הזה בחיים שלכם, גם בעתיד. כך שאתם יכולים מלכתחילה גם להרוויח הרבה כסף וגם לממש את עצמכם. אם אתם יודעים מהו הדבר הזה, אתם צריכים לרדוף אחריו כבר עכשיו. אבל אם אתם לא יודעים מהו הדבר הזה שיעזור לכם לממש את עצמכם בצורה הטובה ביותר, זה בסדר בהתחלה לעבוד רק בשביל כסף. אבל זה לא בסדר להפסיק לחשוב מה אתם באמת רוצים לעשות, מה יממש את כל הפוטנציאל שלכם, מה יביא את כל היכולות שלכם לידי ביטוי. אלו השאלות שתמיד תמיד תמיד צריכות להיות לכם בראש, כי זה הדבר היחיד שיעזור לכם להבין מהו העיסוק הנכון בשבילכם, מהי הקריירה האידיאלית עבורכם שתעזור לכם גם להרוויח הון וגם לממש את עצמכם ככל שאתם יכולים. בספר שלי, שכבר הזכרתי קודם לכן, איך לפרוש צעיר ועשיר, אני מדבר באחד השיעורים על איך לזהות את מה שאתם אוהבים ומצטיינים בו, מה שיכול לכוון אתכם למימוש העצמי שלכם, ומה בנוסף לכך יכול גם לעזור לכם להרוויח הרבה מאוד כסף, כך שתוכלו למצוא את השילוב הנכון עבורכם, את מה שאני קורא לו העיסוק האידיאלי עבורכם. אם עוד לא רכשתם את הספר שלי, זה בדיוק מה שאני ממליץ לכם לעשות. לכו עכשיו לרשת חנויות סטימצקי וצומת ספרים, ורכשו את הספר איך לפרוש צעיר ועשיר. 33 שיעורים על כסף שבזכותם הפכתי למיליונר לפני גיל 30, הרבה תכלס שיעזרו לכם להתקדם מהר יותר להשגת היעדים הכלכליים שלכם. ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך ולהירשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטונים הבאים.